לאחרונה, יותר ויותר בוגרי בתי הספר התיכוניים דוחים בשנה אחת את השירות הצבאי על מנת להתנדב בקהילה במה שנקרא שנת שירות, שינשין. זו השנה השישית שפועלת בעיר שלנו קבוצת גרעין צמרת, קבוצה מורכבת מבוגרים בני 18 שסיימו את לימודיהם והחליטו לתרום שנה אחת יותר למען הקהילה. לצידי באולפן, נעמי, אפרת ועמית, שלום לכן. שלום. מה שלומכן? בסדר. קודם כל, לפני שנתחיל, כל הכבוד לכן. לתרום שנה אחת מהחיים בשביל הקהילה, זה לא דבר שהוא מובן מאליו. ונתחיל איתך, נעמי. מהו בעצם גרעין צמרת? מהו שונה מהמסגרות האחרות שאנחנו מכירים? אז ככה, גרעין צמרת זו שנת שירות מעורבת, היא משלבת גם דתיים וגם חילונים. ומעבר לזה, באמת הקונספט שלה הוא שהיא מקבלת כל אחד, מה שתמיד הולך איתה ותמיד אמרו לנו בכל רעיון, בכל שלב של קבלה, זה תבואו כמו שאתם. מי שאתה, תגיע. כאילו, באמת האידיאל זה שכל אחד יכול לבוא ולהתנדב, לא משנה מאיפה באת. וזה משהו שלא כל שנת שירות דוגלת בו, ואני ממש ממש מעריכה את זה. זאת אומרת, נותנים לך לתת ביטוי לכל מה שאת? כן. וככה נותנת מעצמך גם לאחרים? בדיוק. כמו שאת, חופש ביטוי לגמרי. חופש ביטוי לגמרי, באמת, תבוא כמו שאתה. ובאמת זה יוצר קבוצות הטרוגניות בשנת שירות, מחלקים אותנו לשמונה ערים, אנחנו באמת הגענו למעלה אדומים, יצרו מאיתנו קבוצה הטרוגנית שמשלבת גם דתיים, גם חילונים, חבר'ה באמת מכל אזור בארץ, בין אם זה קיבוץ, מושב, עיר, ואנחנו לומדים לחיות ביחד, זה באמת איזשהו מיקרוקוסמוס של החברה הישראלית, ובעיניי זה... זה גם סוג הכנה לחיים אזרחיים שיבואו אחרי השירות הצבאי. נכון. סוג כזה. אפרת, למה דווקא החלטת לתת שנה מהחיים שלך בלי התנדבות? אני ממש הרגשתי שאני חייבת לעשות משהו לפני הצבא, לא יודעת, לא רציתי ישר להתגייס הרגשתי וחיפשתי מה אני יכולה לעשות, ועלה לי הרעיון של שנת שירות, וממש גם לעסוק בחינוך, שאנחנו עושים את זה השנה, זה משהו שמאוד מאוד עניין אותי בכללי, והייתי כזה פעילה, והגעתי פה, זה ממש אני נהנית, ואני ממש לא מצטערת. זה נשמע מעולה, חיים טובים. עמית, זה באמת ככה, למרות כל הקשיים, לחיות שנה אחת, לעזוב את הבית, שנה אחת עם חבר'ה שלא כל כך מכירה אותם, ולנהל בית. יש באמת הרבה קשיים, אבל יש בזה גם הרבה יתרונות וחוויות ודברים חד פעמיים שלא תחווה בשום מקום אחר. וכן, יש קשיים. פתאום צריך לנהל בית לבד, לנהל תקציב, לנקות, לשטוף כביסה, הכל, כולם חולקים בנטל ביחד. ויש לפעמים שדברים, נקודות חיכוך, דברים שנופלים בין הכיסאות, אבל זה לא משתווה לחוויות הכיפיות ול... כן, כמו שאמרה שאני מכל אחד בא עם העולם שלו, עם הבית שלו. כן, כל אחד יש לו מנהגים אחרים בבית, דרכי חיים שונות, ומתערבב ביחד למשהו מיוחד. וזה כשאתם חוזרות הביתה. ומה קורה, עמית, באיזה תחומים את התנדבת? באיזה מסגרות? אני התנדבתי בחטיבת הביניים דקל וילנאי, ואחרי הצהריים התנדבתי פה באגף במסגרת תנועת הנוער, נוער לתת. באגף הנוער. כן, באגף הנוער. כן. והתנדבתי גם בשכונת נחלים. עשינו פעילויות לילדים, שיחקנו איתם, כל מיני טייל. ממש תעסוקה, כמעט שבאתם רק לישון לאכול ויום שום. לגמרי. שיתחיל יום חדש. כן. בסופי שבוע חוזרים הביתה, אני מקווה. פעם בשבועיים. פעם בשבועיים. כן. תשמעו קשה. קשוח, הייתי אומר. קשוח. אפרת, ואת איפה התנדבת? באיזה מסגרות? בבוקר הייתי בתיכון בדקל וילנאי, עם שכבת י' א'. אחר הצהריים הייתי במטרו, במועדון נוער. וגם הייתי במרכז למידה במטרו. והייתי פעילה בצמרת, גם עשינו צמרת בשכונה ב-07. בשכונת 07. שפו, אני מצדיע. יש לכם עוד ועוד ועוד ועוד. כן, יש לך ועוד. ואת נעמי, אני כבר לא יודע איפה. וואי, אני גם ביחד עם עמית התנדבנו בצמרת בשכונה, כזה פעילויות לילדים באמת בנחלים. והייתי גם בצמרת בשכונה ב-07 ביחד עם אפרת. ובנוסף לזה במטרו, גם כן ביחד עם אפרת במועדון נוער. ובבקרים בדקל וילנאי בכיתה י'7, י' מקדמת. ושוב, באתם לישון לאכול ולהמשיך הלאה. ולהתנדב. כל אחד תגיד לי איזה חוויה הכי עמוקה שהיא... דרך אגב, ב-17 לחודש, אתם בעצם מסיימות, ו... יש לנו טקס סיום ב-16, כולם מוזמנים. הטקס סיום שלנו ב-16 לחודש, במועדון המטרו, כולם מוזמנים להגיע. אז ככה, כולכם מוזמנים להגיע, לבוא ולהצדיע לבנות הנהדרות האלה, ולבנים כמובן, שבעה חבר'ה שממיטב הארץ, ממלח הארץ, שבאו לכאן דווקא למעלה אדומים כדי להתנדב אצלנו. אז בואי תספרי לי, נעמי, איזה חוויה עמוקה לקחת ותקחי איתך הביתה? וואי,
חוויה ממש עמוקה שחוויתי בשנת שירות, זה באמת הרגעים הקטנים האלה עם החניכים. בין אם זה חניך שפתאום אני יושבת איתו לשיחות עמוקות, ופשוט מתחיל לשפוך כזה על החיים שלו, ואני יושבת ומכירה אותו עד השעות הקטנות של הלילה, זה רגעים בעיניי שאני לעולם לא אשכח. איפה את? וואי, יש כל כך הרבה חוויות, אני יכולה לבחור אחת, אבל ממש... משהו הכי עוצמתי שפגע בך. אני חושבת שבעיקר הקשר עם החניכים, כל פעם שחניך רצה לשבת איתי לשיחה ודיבר איתי ורצה ממש לשתף אותי, כאילו, זה היה נראה לי כל רגע כזה עולם ומלואו, ממש. אני דווקא אגיד על הקומונה. אני זוכרת את השבת הראשונה שסגרנו פה בעצם בעיר, ובשבתות אנחנו שומרי שבת בקומונה, ובאמת היינו רק אנחנו, בלי שום חוצצים, בלי שום מסכים, בסופה שלם של לצחוק, להכיר וליהנות ביחד. האם יש סיכוי בנות? קודם כל אני מאוד התרגשתי מה שאמרתם וכל אחת מה שאמרה. יש סיכוי בנות שאתם תהיו בקשר עם אותם בני נוער, אותם חונכים שאתם חנכתם? מקוות. כן, ממש מקוות. יש סיכוי כזה? סיכוי בטוח יש. נבוא לבקר על מדים שנה הבאה. אז דיברת על מדים, עמית. לאן את הולכת להתגייס? אני הולכת להתגייס כבקשית בחיל הים. מדים לבנים. ואת? אני הולכת להיות מדריכת חיר שנה הבאה. זאת אומרת, הולכת להקפיץ את הבנים ולעשות להם להיות זוז. כן. שיהיה בהצלחה. ולך נעמי? אני הולכת להיות משקית הוראה והדרכה. אז כל אחת במקום שלה, כל אחת לקחה את זה למקום אחר. ובנות, קודם כל, תודה רבה לכם שהייתם אצלנו ותרמתם שנה מהחיים שלכם. וכמובן, תעבירו את המסר גם לשאר החבר'ה שהיו כאן איתנו. שנת שירות, שנה שלמה של התנדבות. אני מקווה שלקחתם את כל החוויות שאספתם כאן במשך השנה. ושיהיה לכם בהמשך הדרך, בהצלחה בכל מה שתהיו, כמובן בגיוס שלכם, גיוס קל ומענה. אין לי ספק, תצליחו שלושתכם למה שתחליטו לעשות. כי לקחתם הרבה, ואנחנו גם בתור עיר לקחנו, וגם בני הנוער שלנו בטוח נהנו מכן. תודה רבה לכם, שיהיה לך הרבה בהצלחה. תודה רבה. אנחנו ב-16 לחודש.